טוב. העבודה שאני אציג עכשיו היא איזשהו מחקר מקדים לעבודת הדוקטורט שלי בהנחיית פרופסור אליה לוין באוניברסיטת תל אביב. כן, לא שומעים? אוקיי. אני אומרת שהמחקר הזה הוא מחקר מקדים בתחילת עבודת הדוקטורט שלי בהנחיית פרופסור אליה לוין באוניברסיטת תל אביב, והנושא שלו זה אוצרות דיגיטלית כפעולה לימודית. אוצרות דיגיטלית כפעולה לימודית, או באנגלית, למען זה שישאלו מה, אז כתבתי את זה גם באנגלית, Digital Curation as Learning Activity, כאשר מה זה בדיוק Curation, אני אדבר עוד מעט בהמשך. המחקר הזה הוא מחקר מתחום שנקרא Social Computing, או חישוב חברתי, שזה שדה מחקר בינתחומי שהמקור שלו במדעי המחשב, והוא מתייחס לצומת שבין התנהגות חברתית לבין מערכות חישוביות, ויש פה בתחום הזה חוקרים מכל מיני תחומי דעת, החל ממדעי המחשב, דרך כלכלה, מתמטיקה, פסיכולוגיה, סוציולוגיה. מה שאנחנו עושים זה בעצם אנחנו מביאים את זה לתחום החינוך ומדברים על social computing in education, או חישוב חברתי בחינוך. מבחינה מהותית, כשאנחנו מדברים על חישוב חברתי, אנחנו מדברים על חישוב משותף של כמה שחקנים, שכשאני מדברת על שיתוף, אני מדברת בעצם על האינטראקציה, על היחסים החברתיים שנוצרים בעניין הזה. זהו, מה שאני אדבר כרגע זה קצת רקע תיאורטי, פרדיגמות של תרבות ומגמות תרבותיות בחברה עתירת ידע, מה זה אוצרות דיגיטלית, ואחרי זה נדבר קצת על המחקר שלנו, שכאמור זה תוצאות ראשוניות, זה מחקר התחלתי. אז בקולטורולוגיה מקובל לדבר על המרחב התרבותי בתור מרחב שמכיל שלושה חלקים. יש לנו את הציר הקוגנטיבי שמדבר על כל הנושא של קוגניציה, של ידע. יש לנו את הציר הערכי שמדבר על רעיונות, על אידיאלים, דברים מהסוג הזה, ואת הציר הרגולטיבי שמדבר על חוקים. כאשר קרמין השתמש לתאר את הדבר הזה במודל תלת-ממדי כזה, שאנחנו רואים את הצירים של הערכים, של הרגולציה ואת הציר הקוגנטיבי, ובין הצירים האלו בעצם נמצאים המרחבים התרבותיים, שכל אחד מהם הוא איזשהו הקשר בין שני צירים כאלו. כלומר, כשאנחנו מדברים על הציר של הערכים והציר של הציר הקוגנטיבי, אז באזור הזה נמצא המרחב הרוחני, הספיריטואלי, כלומר, אנחנו מדברים על מיתוסים, מיתולוגיה, פילוסופיה, אומנות, דת, דברים מהסוג הזה. כשאנחנו מדברים על הציר של הערכים והציר של הרגולציה, אנחנו מדברים על המרחב התרבותי-חברתי, וכאן ייכנסו נושאים כמו פוליטיקה, משפט, מוסר, אתיקה וכולי. וכשאנחנו מדברים על המרחב שנוצר בין הצירים, הציר הרגולטיבי והציר הקוגנטיבי או ציר הידע, נמצא המרחב המדעי-טכנולוגי, ששם נמצא המדע, הטכנולוגיה, ההנדסה וכל מה שקשור בזה. אנחנו מיקמנו על הצירים האלו שלוש מגמות חדשות שנמצאות בחברה עתירת ידע, ושלוש המגמות האלו הם בעצם איזשהו, אפשר לעשות להם איזשהו קשר לשלוש תופעות שקיימות בחברה עתירת ידע, שזה התופעה של האינטראקטיביות, כלומר יש תיווך בין ידע אישי, בין אנשים פרטיים, במקום שיהיה בלעדיות לידע מוסמך, וגם עדכון כל הזמן של הידע. יש את הנושא של סוציאליזציה, את הטכנולוגיות שמאפשרות את הקשר וחוכמה קולקטיבית, שיתוף פעולה ודברים מהסוג הזה. ויש את הנושא של הסינדיקציה, מה שנקרא משאפ, שאולי חלק מהאנשים מכירים אותו בתור קטע של חיבור קטעים במוזיקה, שמשם זה התחיל, ומשם זה הגיע לעוד כל מיני מושגים, שמדובר פה על שילוב תכנים מכל מיני מקורות. התופעות האלו הן בעצם מאפשרות את קיומם של שלוש מגמות, ששלוש המגמות שאנחנו נדבר עליהן, עכשיו אני ארחיב עליהן את הדברים בהמשך,
זה פרסונל אידנטיטי אונליין, או אישיות, זהות אישית מקוונת, סושיאל מדיה ודאטה אינטנסיב סיינס, ואני אגיד על כל אחד, אני ארחיב את הדיבור על כל אחד מהם. אז מבחינת ההגדרות בעצם של הדבר הזה, אז כשאנחנו מדברים על פרסונל אידנטיטי, אוי, יש פה טעות בשקף, פרסונל אידנטיטי אונליין, אז ההגדרה הניטרלית לעניין הזה, זה בעצם היכולת של אתר לזהות משתמש, שאנשים מציגים את עצמם באיזשהו אופן בכל אתר, את האישיות שלהם כמו שהם רוצים להציג אותה. מבחינה ערכית אנחנו מרחיבים את ההגדרה הזאת ומדברים על הזהות האישית כפי שהיא מגובשת ברשת, שהיא לא בהכרח אותה זהות כמו שהיא בחיים האמיתיים. כשאנחנו מדברים על סושיאל מדיה, אנחנו מדברים על כלים שתומכים ביצירת ידע על ידי משתמשים, הרשתות החברתיות ועוד דברים מהסוג הזה שאנחנו מכירים. מבחינה ערכית אנחנו מדברים פה בעצם על דרכים חדשות לעיצוב תודעה חברתית ברשת, כלומר ההיבט התרבותי שמעבר לטכנולוגיה פה. וכשאנחנו מדברים על Data Intensive Science, אז שוב, מבחינת ההגדרה אנחנו מדברים על המצב שהגידול של הידע מהיר יותר היום מאשר ההתפתחות של הטכנולוגיה. מבחינה ערכית אנחנו מדברים על פרדיגמה מדעית חדשה, מה שנקרא הפרדיגמה הרביעית, ותרף נרחיב על זה את הדיבור. אז כשאני מדברת על פרסונל אידנטיטי אונליין, אנחנו רואים, אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות את הקריקטורה הזאת, אבל הילדה הזאת שיושבת שם אומרת, אוי איזה חמוד הוא, עיניים כאות, יש לו גוף של שחיין, ויושב השחיין מהצד השני. כמובן שכל אחד יכול להציג את עצמו באיזה אופן, שהוא רוצה. בעצם כשאנחנו מדברים על המרחב הרוחני, אנחנו מדברים על החיים האינטלקטואליים של האדם, האמונות שלו, הדעות שלו וכך הלאה. ונוצר מצב ברשת שבעצם ההבדל בין הזהות במציאות והזהות ברשת מתשתש, כאשר האדם יוצר לעצמו איזשהו אינפוספירה שלו שמורכבת מהחוויות שלו, מהדברים שהוא עבר, מהתמונות שהוא מעלה לרשת, מכל הדברים שהילדים היום, בעיקר ילדים, סליחה למבוגרים שגם עושים את זה, אבל כל הסטטוסים וכולי וכולי, כל הדברים שאנשים יוצרים לעצמם ואוספים לעצמם לאורך כל החיים. ובעצם הבניית זהות הזאת יוצרת את המצב של מולטי פרסונליטי והפרסונליטי אין סייבר ספייס, שהבן אדם יכול להציג את עצמו באיזו צורה שהוא רוצה ברשת, על כל מה שמשתמע מכך. הוא יכול להשתמש בזה לטוב, להשתמש בזה לרע, אבל יש בזה הרבה מאוד משמעויות. הנושא השני, שוב, שאנחנו מדברים עליו מבחינת היבט התרבותי, זה הנושא של הסושיאל מדיה. אנחנו מדברים פה על תוכן שמעוצב על ידי פרט ולא על ידי גופים מוסכמים, על מידע שיוצא מאנשים פרטיים ולא מכל מיני גורמים או גופים שנועדו לזה, עיתונות או טלוויזיה או דברים מקצועיים שכאלו. כאשר אנחנו מדברים על סושיאל מדיה, אז אנחנו בעצם מדברים על תופעה בעלת פן תרבותי וחברתי, במובן הזה שעד להתפתחות של התופעה הזאת אנחנו רגילים לחשוב על בן אדם בתור מייצר ידע באמצעות הכושר ריכוז שלו. אנחנו מדברים על תגליות מדעיות למשל שהתגלו על ידי בן אדם אחד בזכות הריכוז שלו, הכישרון שלו, המוח שלו, ועכשיו אנחנו מדברים על איזשהו מעבר לידע שיכול לקדם את האנושות באמצעות אינטליגנציה קולקטיבית, באמצעות איזשהו בעצם ידע חדש שנוצר כתוצאה מהשיתוף הזה, כתוצאה מזה שהשכל של הרבה אנשים נהפך להיות לשכל קולקטיבי ונוצר מזה משהו חדש, ויש הרבה חוקרים שעוסקים בדבר הזה.
שוב, התופעה השלישית שאנחנו מדברים עליה, של Data Intensive Science, אז אנחנו, שוב, אנחנו מדברים על מצב של פרדיגמה רביעית מדעית. הטכנולוגיות שקיימות היום מאפשרות בעצם למצב שחוקר יכול להשיג את התוצאות, סליחה, לא רק את התוצאות של המחקרים, אלא גם את החומר גלם ולהשתמש בהם. וכל הנושא בעצם נהיה עכשיו יותר למצוא את המידע האיכותי מתוך כל השפע הזה ולהשתמש בו בצורה הנכונה. כאשר אם אנחנו מכירים את חוק מור שאמר הוא דיבר על טרנזיסטורים, אבל לא משנה, באופן כללי שהטכנולוגיה תכפיל את עצמה כל 20 חודשים, אז הידע, כמות הידע שיש ברשת גדלה בקצב הרבה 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 יותר מהר מהעניין הזה. ובעצם קצב הגידול וכל הצורך הזה למצוא מידע איכותי ולשלב אותו בצורה נכונה ובצורה טובה, מביא אותנו לנושא של digital curation, או כמו שאנחנו רואים פה, להוציא מידע מהאינטרנט זה כמו לשתות מברז של מכבי אש, ואנחנו לא רוצים לשתות מברז של מכבי אש, אנחנו רוצים... אני לא רואה כלום. טוב, אז מה זה קורטור? כשאנחנו מדברים על קורטור, אז בתור תרגום אנחנו מדברים על עוצר, שזה בדרך כלל באנגלית, עוצר במוזיאון. אם כי בשפות אחרות התרגום משמש קצת לדברים אחרים שהם מאוד משרתים אותנו. בלטינית וברוסית מדברים על מנהיג, ובהולנדית וברומנית נאמן, ואם מישהו יש עוד תרגומים מכל מיני שפות אני מאוד אשמח לשמוע. ובעצם כשאנחנו מדברים על עוצר במוזיאון, אז אנחנו מדברים על בן אדם שאחראי לארגן תערוכות במוזיאונים לפי רעיון מרכזי, קו מחבר וכולי וכולי. העוצר משמש בתור שופט, והחשיבות בעצם זה בהכנסה של הדברים שלו לתוך העניין הזה ובידיעות שלו. כאשר אנחנו מדברים על עוצרות דיגיטלית, אני ככה אנסה יותר למהר, אנחנו מדברים על בעצם איזשהו סוג של בלוג. העוצר מקבל מידע שהוא יכול או להביא אותו באופן חיצוני או מידע מהכלי, אני מיד אראה את דוגמה של הכלי. הוא בוחר לעצמו מילות מפתח, מקבל מידע מהכלי ואוסף את המידע האיכותי ביותר, משלב אותו ומוסיף את העמדה האישית שלו על כל הדבר הזה, ויוצר איזושהי תערוכה של ידע, שהתערוכה הזאת בעצם האיכות שלה תהיה כמו האיכות של העוצר במוזיאון, שככל שהוא יהיה יותר איכותי אז הוא יחשב כעוצר יותר טוב. סקובל נתן מטאפורה של כימאי בעצם שמערבב את האטומים ביחד ויוצר מולקולה חדשה. עכשיו, הסיבה שאנחנו מדברים על תופעת דיגיטל קוריישן כפעולה לימודית זה בעצם כמו ש אנחנו יודעים, וגם נאמר בהרצאה בבוקר, ההכנסה של המחשב לחינוך לא שינתה את המטאפורה, אנחנו עדיין שופכים את המידע לתוך הראש של התלמיד באיזשהו אופן, ההתקדמות היא מאוד מאוד איטית ונדרש שינוי של הפדגוגיה, במיוחד בזה שהסטודנטים של היום הם דיגיטל נייטיב, והתהליך למידה בכיתה פוסט-תעשייתית בעצם דורש כישורים ודברים שונים מזה. אז כשאנחנו מדברים על עוצרות דיגיטלית, אנחנו מדברים על פיתוח של תוכנית לימודים אישית. אני צריכה למהר, אז אני פשוט ארחיב את זה, ואני אדלג על זה ואני אדבר על מהלך המחקר, לא רואים מה שכתוב. אוקיי, אז אוכלוסיית המחקר הייתה סטודנטים בסמינריון לתואר שני באוניברסיטת תל אביב, שבמקום לעשות את המצגת המקובלת בסמינריון על על הנושא שהם בחרו פה לעשות סמינריון, הם נדרשו לעשות איזשהו התנסות בקוריישן, כאשר כלי המחקר היה סקופיט. סקופיט זה איזשהו אתר שהוא כלי אחד מתוך הרבה כלים של קוריישן ברשת. כאשר הסטודנטים קיבלו הוראות איך לעשות את זה, הם היו צריכים ליצור לעצמם חשבון, לבחור נושא, הם קיבלו הוראות על פעילות האוצרות, איך לתחזק את זה וכך הלאה. הם יכלו לזהות את עצמם או באמצעות השמות האמיתיים שלהם או באמצעות כינויים,
וקיבלו הוראות על דרישות מה לעשות, כלומר, למשל, לגוון את מקורות המידע שלהם, למשל, כיוון שאנחנו מדברים פה על סמינר אקדמי, אז הם נדרשו להשתמש במקורות מידע אקדמיים ולא במקורות רגילים שיש ברשת, שבדרך כלל הם אלו המקורות בעצם שמגיעים באופן טבעי מהכלי הזה. זה דוגמה של קטעים מאיזשהו אתר של איזושהי סטודנטית שהחליטה לזהות את עצמה בתור יוזר 1. אנחנו יכולים לראות שהסטודנטים היו צריכים לתייג בין השאר את הדברים שהם יכלו לתייג אם הם רוצים, אז היא תייגה כל מיני תיוגים. היא קיבלה דירוג של הסקופית שאתם יכולים לראות בצד ימין שם 34, כמה אנשים ביקרו אצלה, כמה פוסטים היא פרסמה, איזה תקשורת הייתה לה עם האנשים, יש לה 4 followers, עוד וכולי וכולי, כל מיני תקשורת חברתית שהייתה לה עם האנשים שם. ואנחנו ניתחנו את העבודות של הסטודנטים לפי שלושת הדברים שאמרתי קודם. שלבי המחקר שלנו היה גם מעקב אחרי הפעולות של המשתתפים וניתוח של התוצרים שלהם, למיין אותם לפי הפעילות שלהם, עד כמה PIO שלהם השפיע על התוצרים וניסיון לזהות פרמטרים ועריכת הצפיות על דיונים בכיתה, והם גם היו צריכים לכתוב דוח על התהליך בעצמם והם היו צריכים לנתח את זה ולכתוב איזושהי רפלקסיה. אני בקצרה אגיד רק מה התוצאות הראשוניות שיש לנו. אז החלוקה, חילקנו אותם לארבע קבוצות לפי הממצאים, לפי איך שהם השתמשו גיוונו את מקורות המידע שלהם וגילו יותר פרסונליזציה או יותר סוציאליזציה בדברים שלהם. והמסקנות מבחינת PIO, אנחנו ראינו שדרגת ההשפעה של ה-PIO יכולה לבוא לידי ביטוי בכל מיני פעילות שהם עשו בפעילות של הקוריישן, גם ההערות שלהם, גם השיתוף שלהם עם עוצרים אחרים. הממצאים הראשונים מצביעים על זה שהתרומה של הסוציאליזציה הייתה הכי משמעותית על האיכות של התוצרים שהם הפיקו, ונמצא מטעם גבוה בין רמה גבוהה של פעילות אישית שלהם, כלומר של התרומה של האישיות שלהם והרצון לעשות טוב את הפעילות הזאת, לבין רמה גבוהה של שיתוף חברתי. מבחינת התופעה השלישית, אנחנו מצאנו שהרמת העודפות, הרידנדנסי, בדרך של השגת המידע הייתה מאוד משמעותית, צמיחה אינטנסיבית של זרם המידע, שימוש אינטנסיבי במשאפ וכך הלאה, וזהו, מצטערת על ה... מכיוון שזה נושא חדש, אז אני לא יכולתי כאילו בלי להציג את הנושא עצמו, אבל הסטודנטים, מה שהם היו צריכים לעשות, הם מכרו לעצמם נושא לסמינריון, כל אחד את הנושא של עצמו, חלק בזוגות, והם היו צריכים את הנושא הזה למצוא עליו המון המון מידע ולהציג אותו בצורה קוהרנטית. כלומר, הם הביאו כל מיני מקורות, הם שמו אותם, זה יוצר איזושהי תערוכה ברשת על הדף, כאשר יש גם קישורים למקורות שהם הביאו, גם איזושהי משבצת כזאת עם כל מה שהם חושבים על זה ואיך הם חושבים שזה קשור לנושא שלהם, איך זה קשור לנושא אייטם אחד לאייטם אחר וכך הלאה, וגם איזה תקשורת היה להם עם האחרים. כלומר, הם היו יכולים להמליץ אחד לשני על אני מצאתי ברשת משהו שמתאים דווקא לטופיק שלך, אתה כדאי לך לקחת אותו, או מישהו קיבל בדאטה סטרים כל מיני דברים והוא עשה לזה ריסק שמישהו כבר אחר עשה וכולי וכולי. זאת אומרת, הייתה פה הרבה מאוד פעילות מצד אחד אישית למצוא את המידע, לסנן אותו ולדעת להביא את הדעה שלך, וגם פעילות חברתית ביניהם, איזושהי תקשורת ביניהם שהייתה צריכה להביא. מה כדי להתייחס את זה לעוצרות? עד כמה שאני מבין, יש פעולה שלומית וחילופית. הפעולה השלומית היא גם להגיד מה אני לא לוקח, שזה הדבר העיקרי כדי לא לשתות מדרך של חברות.
מכבי אש. מצד שני, החלק החיובי זה לומר מה המכנה המשותף שכן נשאר אצלי. השאלה היא תהליך כזה קרה. זה נכון מאוד, הסטודנטים שלנו זה לא קרה בגלל שזה כנראה משהו שדורש יותר בשלות, אבל כשאתה נכנס לאתר הזה של סקופי, אז העוצרים הטובים יותר נותנים כל מיני דברים שנותנים להם ניקוד, ואפשר לבוא ולהגיד, אני מביא לכם משהו שקראתי ובעיניי מגיע לו ציון ארבע כי ככה וככה וככה. זאת אומרת, ההתייחסות היא באמת לשני הצדדים, גם מבחינת האיכות וגם מבחינת אני מתנגד למה שכתוב שלנו. הסטודנטים שלנו לא הגיעו לרמה הזאת, אני מקווה שבהמשך של המחקר אנחנו נצליח באמת להעמיד את זה. אחד הדברים שהגדרת דרכם את האתרים האלה של האוצרות, זה אמרת שזה סוג של בלוג. זה לא ברור לי עד הסוף את ההבחנה. עד כמה זה בלוג ועד כמה זה משהו מעבר. זאת אומרת, מה הערך המוסף שאי אפשר להשיג את אותה פעולה בבלוגים רגילים? קודם כל זה לא בלוג רגיל, בגלל שעיקר העניין פה זה שאנשים לא יושבים וכותבים את התוכן האישי שלהם, אלא הם מביאים תכנים של אנשים אחרים ומתייחסים אליהם, אם כי חלק מהם יכלו, ניתן לעשות זה לשים תכנים שלהם, אבל זה לא העיקר אותו. אחד מהדברים החשובים פה זה הקטע החברתי, שוב, בסושיאל מדיה, זה שיש תקשורת בין הבלוגרים, so called, ודבר שני, ה-curation stream, הדאטה שמגיעה אליהם גם מבלי שהם מביאים אותה מעצמם. זאת אומרת, האתר מספק להם, על פי מילות מפתח שהם נותנים, זרם מידע כל הזמן. מכל הרשת? לא חייב להיות מכל הרשת, אני שוב, אז זה יותר מדי במהירות לדבר על זה, אבל אפשר להגדיר איזה מילות מפתח את רוצה מאיזה מקומות, מאיזה סוגי אתרים. יש שם הרבה מאוד דברים שניתן להגדיר ולמיין.